ברוכים הבאים לחגיגות עצמאותה של מדינת ישראל. לאחר ארוחת הצהריים בשעה 1:30 בדיוק התקיימו באצטדיון המרכזי משחק קט רגל. גם פתרון לספור, ובאמת חשבתם בצורה אחרת, ראיתם את זה בצורה אחרת. כמה אמרת? עכשיו אל תגיד את המספר האמיתי, למה אשתך פה תגיד, אז הוא יכול לתלות עוד זמן כביסה, נכון? הוא יכול לעשות עוד דברים. אבל לא הספקתי, אבל אתה יכול להוציא מעצמך יותר. עכשיו תגיד כמה. כולם להרים את הידיים גבוה. כולם. איזה כיף. זה הכי גבוה, רגע, שאת מסוגלת. אני מזמין אתכם להתמגנט לחוויה מסוג אחר, אפסנאות.